סרט אימה מתחיל. אוקיי, אז מטוס צולל. ממה מתחילים פתרון של כל תרגיל? מתחילים מנתונים. מה אני יודע? אני יודע שאלפא שווה ל-30 מעלות מתחת לאופק, מאוד חשוב, מתחת לאופק, אופק שקט. גובה שווה ל-1,000 מטר, וזמן שהיה באוויר שווה ל-5 שניות. צריך למצוא מהירות התחלתית, צריך למצוא מרחק אופקי X, וצריך למצוא את המהירות סופית V. הלאה, רשמנו נתונים. שלב הבא, אופק. אחרי שרשמנו נתונים, מה אנחנו עושים? לא. סרטוט. מטוס צולל. צולל, והמהירות שלו מתחת לאופק. בדיוק, זה משהו כזה. אני אנסה לצייר מטוס יפה. אמרתי שאני אנסה. אני בכלל שוקל לעבור לאומנות. הלאה. כאן קרקע. והמטוס נמצא, אני בכל מקרה לא שומע, אוזן אחת עם אוזנייה ושנייה לא מקשיבה לכם בכלל. זה גובה H שידוע לנו, כיוון של מהירות. המהירות התחלתית היא לפה, זאת V0, והזווית אלפא היא זווית ביחס לאופק, זווית הזאת. זהו, נכון? לא, שנייה. כן, מה? את מקבלת את זה בהקלטה. וגם בקובץ, איך שאת רוצה, רק תבקשי. אז, יש לי V0H, מה אני צריך למצוא? מה עוד אני יודע? אני יודע שמסלול, אגב, אני לא יודע, מהו מסלול התנועה של הפצצה? מילה. פרבולי, נכון. אני אנסה לעשות את הפרבולי. משהו כזה. אוקיי, כאן הפצצה פוגעת בקרקע. אני יודע שזמן שהיה באוויר, זה כמה? 5 שניות. מה קובע את הזמן? נתחיל מזה, עיקרון אי תלות התנועה. עידו, עיקרון אי תלות התנועה, תנסח בבקשה. עיקרון אי תלות התנועה. שיר, תעזרי לו. אי תלות התנועה. יפה, שחר. יותר כללי לי, התנועה בציר X לא משפיעה ולא מושפעת מתנועה בציר Y. מה משותף לשתי תנועות האלה בציר X ובציר Y, עמית? זמן תנועה. הזמן התנועה. לכן, הזמן בציר Y הוא שווה גם לזמן בציר X. זהו, אחרי שעברנו על זה, נתחיל. מהירות התחלתית. ברגע שהמהירות שהזריקה היא זריקה לא אופקית, אלא זריקה בזווית, מה עושים עם מהירות? מה עושים עם מהירות? שלב הבא, אחרי שרשמנו נתונים, עשינו סרטוט, יפה שי, מפרקים ל-X ו-Y. אז למהירות הזאת יש שני רכיבים, יש רכיב שהוא V0X, ויש רכיב, אני לא יודע איך לבטל את זה, ויש רכיב שהוא V0Y. למה שווה V0X? טריגו. קוסינוס. סינוס ממול, קוסינוס ליד. V0 קוסינוס אלפא, ולמה שווה V0Y? V0 סינוס אלפא. וכמובן יש לנו משוואה אחת שעובדת בכל תנועת שוות תאוצה. אגב, יש כאן תנועת שוות תאוצה? איפה? באיזה ציר? ובציר ה-X, תנועת שוות תאוצה. אוקיי, אז תנועה קצובה, ובציר Y זה תנועת שוות תאוצה. לפני שאני מתחיל לרשום משוואות, אני אתחיל ממשוואה וקטורית. רגע, x שווה x0, אני אענה, פלוס v0t, פלוס at בריבוע חלקי 2. לדעתי, הנוסחה הזאת אתם כבר זוכרים. מה הייתה השאלה? איך אני יודע? מה? איזה תנועה זאת? בציר x, אני יודע את זה לפי כוחות. בציר x לא פועלים כוחות. אם לא פועלים כוחות, המהירות נשארת ללא שינוי כל הזמן. ובציר Y פועל לנו כוח הכובד, ואנחנו יודעים שבציר Y נפילה חופשית. הרי התנועות לא משפיעות אחת על השנייה. אז בציר Y הפצצה נופלת נפילה חופשית, כאילו אין לה תנועה בציר X. לכן נפילה חופשית זה בתאוצה של G, שזה 10 מטר לשנייה בריבוע. הלאה. אחרי שרשמתי את זה, אני חייב לבחור מערכת צירים. איך אני בוחר מערכת צירים?
שוב, אין חשיבות, אבל אני כן אבחר ציר X חיובי בכיוון הזה, וציר ה-Y החיובי כלפי מטה. כי הפצצה במילא נעה למטה, אז למעלה הסתבך עם הסימן שלילי. הלאה. משוות מיקום זמן בציר ה-X. משוות מיקום זמן, זאת משוות מיקום זמן, איך היא תראה בציר ה-X? יפה. אז בציר X משוות מיקום זמן תראה ככה. בציר X. X, למה שווה X אגב? למה שווה X סופי? אה? X סופי. תקראו בבקשה את השאלה לפחות. לא יודעים. היא לא ידועה. X לא ידוע. אז X שווה, יופי. X שווה. מיקום התחלתי בציר ה-X. בבחירה תסתכלו איך אני בחרתי מערכת צירים. בחרתי מערכת צירים ברגע שחרור הפצצה, אז אפס, יפה. למה שווה מהירות התחלתית בציר ה-X? V0 קוסינוס אלפא. בכוונה השארתי מקום פלוס או מינוס? פלוס או מינוס, למה? כל אחד הסבר. למה פלוס, איתי? בכיוון החיובי, הכל תלוי בבחירת ציר שלי. בחרתי ציר ימינה, מהירות התחלתית ימינה, אז כאן פלוס. למה שווה תאוצה, שכחתי תמיד, אני שוכח את התיק. למה שווה תאוצה בציר ה-X? למה שווה תאוצה בציר ה-X? אפס. לכן, בזה אני מסיים. שיר, מה לא שמתי? בבקשה. תסתכלי על הנוסחה. V0T. זה מה שאני שוכח ואיתי עזר לי. אני בינתיים עושה את זה באותיות, אחר כך הצבת מספרים. ציר ה-Y. בציר ה-Y. למה שווה גובה סופי בבחירת מערכת שלי? שימו לב. דקה? לא. עדי, למה שווה? עדי, למה שווה Y סופי? אני שאלתי, יפה, לא מינוס אלף, אלף. מדוע? האפס בנקודת השחרור של הפצצה. כיוון חיובי כלפי מטה. אז כלפי מטה ה-Y שלי גדל, והוא לא יכול להיות מינוס אלף. לכן, הגובה הסופי בבחירת מערכת צירים, איך שאני עשיתי את זה, זה אלף. אני כותב את זה פשוט H, בינתיים באותיות. למה שווה מהירות התחלתית בציר ה-Y? מהירות התחלתית בציר Y שווה ל-0, מתי? מתי? בזריקה אופקית, יפה שי. אז אם זאת לא זריקה אופקית, המהירות התחלתית בציר Y שונה מ-0. למה היא שווה? V0? V0 סינוס אלפא, נכון. אז V0 סינוס אלפא, חיובית או שלילית? למה חיובית? בכיוון הציר, יפה. הלאה, ממשיך. כפול T, הלאה. פלוס? למה פלוס? יפה, כיוון ציר מטה, תאוצה גם מטה, זה תאוצה G, לכן היא חיובית. אז במקום לכתוב פלוס 10T בריבוע חלקי 2, פלוס 5T בריבוע. שאלות עד כאן. אני אנסה משהו. אין שאלות עד כאן? רגע, קופי. לא, עם פסט יש לי בעיה. אני יכול להעביר, שיר? תודה לשור, רגע. פסט, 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 פסט. וואי, עובד. איזה יופי. מה? כמובן. הלאה. אז הגענו למערכת של שתי משוואות. כמה נעלמים יש לי בשתי משוואות האלה? אני מזכיר, מה אני צריך למצוא? אני צריך למצוא מהירות התחלתית, אני צריך למצוא את ה-X, ואני צריך למצוא את המהירות. בואו נעשה ספירת מלאי. X שווה. X לא ידוע. הלאה. מהירות התחלתית לא ידועה. זווית. זווית ידועה? נכון. זווית ידועה. וזמן ידוע. כלומר, במשוואה הראשונה, מה אני לא יודע? אני לא יודע... בואו נעשה ספירת מלאי, כי אני בעצמי הסתבכתי. דקה, עצור. אז, X הוא לא ידוע.
מהירות התחלתית לא ידועה. הלאה, זמן ידוע, זווית ידוע, כאן גובה ידוע, מהירות התחלתית זווית. מהירות התחלתית כבר ברשימה, אז אני לא רושם אותה פעם שנייה כנעלם. זווית ידועה. זה לא ידוע, תשונה. לא. V0 זה אותו V0, השוני זה סינוס וקוסינוס. שוני לא נמצא היום, כן. זמן ידוע, לא ידוע, רגע, זמן ידוע. איפה אתם רואים כאן ארבעה נעלמים? אני לא יודע. אני רואה שני נעלמים. אוקיי? אם מערכת משוואות של שתי משוואות, שני נעלמים, ניתן לפתור את זה. איך פותרים? בדרך פשוטה ביותר. הדרך פשוטה ביותר זאת הצבא, לכן. מה שאני עושה, טוב, עכשיו אני מציב מספרים. בהצבת מספרים נקבל ככה. X שווה. V0 לא ידוע, V0, קוסינוס 30 מעלות, מי זוכר? לא, זה סינוס. 0.87. למה קוסינוס 30 מעלות? כי ידוע לך שהזווית היא 30 מעלות. זווית אלפא, כאן 30 מעלות. לכן על ציר X זה קוסינוס, על ציר Y זה סינוס. אז 0.87 כפול זמן? 5 שניות, ידוע. אוקיי, קיבלנו ביטוי כלשהו, הלאה. בציר Y, H זה כמה? 400? אלף? אלף שווה ל-V0 כפול סינוס 30 חצי, כפול 5, ועוד 5, רגע, 5 כפול 5 בריבוע, וואו. אוקיי, מכאן... מה, להסביר מאיפה כל בא? כל דבר הזה? שנייה. אז, 5 זה T. הדבר הזה הוא T. בסדר? הדבר הזה הוא T. הדבר הזה הוא T. בעצם במשוואה השנייה אני כבר יכול למצוא את המהירות התחלתית, מה ששואלים אותי בהתחלה. אז איך אני מוצא את המהירות התחלתית? מציר, הנה, מציר Y, או... V0, כשאני מגיע למתמטיקה, V0 שווה ל-1000 מינוס 25, 5 כפול 25 זה 125, 1000 פחות 125, וכל זה חלקי 2.5. מי שיכול לעזור לי עם חישוב? 350. 350? אוקיי. 350 יחידות? מטר לשנייה. יפה. אז עשינו, מצאנו את V0. כרגע אני צריך למצוא את X לפי הסדר. X אני יכול למצוא ממשוואה הראשונה. X שווה V0 מצאנו 350 כפול 0.87 כפול 5 שווה, קיבלנו את X. כמה? מי שיכול לעזור בחישוב? כן, 1,515.54. אוי, 1,000. 515.54 יחידות מטר. ועכשיו אני מגיע למהירות, רגע, מה שאלו? מהירות התחלתית ומהירות סופית. איך אפשר להגיע למהירות סופית? יש לנו גוף משתתף בשתי תנועות, לכן כל הזמן יש לו שתי מהירויות. מהירות בציר X, איך היא מתנהגת? מה, היא גדלה, קטנה או לא משתנה? היא לא משתנה. מהירות בציר Y הולכת וגדלה. שנייה, כאן, שיר. את ה-X, תסתכלי. אנחנו קיבלנו ביטוי ש-X שווה V0 כפול קוסינוס אלפא כפול T. כי אין תאוצה בציר X. V0 מצאנו ממשוואה שנייה, זה V0. כן, V0 זה אותה מהירות התחלתית של הפצצה. כן, זה V0. ההבדל בין X ו-Y שאחד זה רכיב עם קוסינוס, שני זה רכיב עם סינוס. אז, מה קורה עם מהירות? אני אחזור לסרטוט. אני צריך למצוא את המהירות כאן ברגע פגיעה בקרקע. המהירות כאן היא משהו, לא יודע, משהו כזה. זו המהירות. בסדר, שיר?
אז זאת מהירות פגיעה בקרקע, מהירות V total. איך אני יכול למצוא אותה? ל-V total הזאת יש גם שני רכיבים. יש לה VX, לא V0X, אלא VX, ויש לה את VY. אז מה קורה עם כל אחד מהם? VX היא לא משתנה, היא שווה ל-V0X ושווה ל-V0 קוסינוס אלפא. עד כאן? מהירות בציר X, מאיפה בתכן? מאיזה שלב? מהירוק, מהסרטוט של מהירות? כן, תראי. מהירות ברגע פגיעה בקרקע היא בכיוון כלשהו. אני לא יודע מהו כיוון, אני לא יודע מהו גודל. אבל אני יודע שמהירות הזאת, אני יכול לפרק אותה לשתי מהירויות, מהירות בציר X ומהירות בציר Y, VX ו-VY, לעומת V0X ו-V0Y. זאת המהירויות התחלתיות ואלה סופיות. אני יודע שבציר X מהירות לא משתנה, לכן מהירות בציר X בכל רגע היא שווה למהירות התחלתית בציר X, והיא שווה ל-V0 קוסינוס אלפא. עד כאן? אוקיי. כרגע ציר Y. בציר Y אנחנו יודעים שזאת תנועת שוות תאוצה, לכן V, V שווה V0 פלוס AT, נוסחה כללית. במקרה שלנו, VY שווה ל-V0Y פלוס GT. מובן מדוע? מהירות התחלתית, אני כרגע בציר Y בלבד. מהירות התחלתית בציר Y זה V0Y, שזה V0 סינוס אלפא. ותאוצה בציר Y היא G, והיא חיובית. כי הציר נבחר כלפי מטה. אני מעביר להמשך פתרון. בבקשה, מה שתבקשו. כן, היום תכננתי משהו אחר ו... הרסתם לו את זה, אבל בסדר. כן, את נהנית, יפה. צודקת. אפשר להמשיך בתכן? שיר? כן. אוקיי. אז חישוב. מהירות. VX שווה ל-V0X שווה ל-V0 קוסינוס אלפא. מפה נובע ש-VX שווה 350, מה שמצאנו בסעיף הקודם, כפול 0.87 שווה... 303 מטר לשנייה. VY שווה, לפי מה שאנחנו כתבנו כאן, זה V0Y, V0Y זה V0 סינוס אלפא, פלוס GT. אז VY שווה, V0, אני אכתוב, V0 סינוס אלפא, פלוס GT, מפה נובע, VY שווה. מהירות התחלתית, 350, סינוס אלפא חצי, פלוס G 10, והזמן לפי נתוני השאלה 5. לכן VY שווה ל-175 פלוס 50, 225? אוקיי. 225 מטר לשנייה. אז, מה? כן. בבקשה, שאלות עד כאן? אז בעצם אני כרגע אצייר בהגדלה את הפגיעה בקרקע. נניח שיש לי כאן מהירות VX שאנחנו כבר מצאנו אותה, יש לי כאן מהירות VY שאנחנו מצאנו אותה, והמהירות הכוללת אנחנו יכולים למצוא לפי... זוכרים איך נקרא המשפט הזה? פי טנגנס, כן. V total. אוקיי. אז, למצוא מהירות כוללת, מהירות זה וקטור. לכן, למצוא מהירות זה שני שלבים, גודל וכיוון. איך אני יכול למצוא את הגודל של V total? המשולש הזה הוא משולש ישר זווית. זה VX, זה VY וגם זה VY. לכן אני יכול לכתוב ש-V total הוא שווה לשורש ריבועי VX בריבוע פלוס VY בריבוע. הצבא, אני לא עושה את זה. רגע, שנייה, לא, זה ממש לא, כי זה לא סימטרי. זה אותו כיוון אם זה סימטרי, אם זה מתחיל מגובה מסוים ומסתיים באותו גובה. אז אני אחשב את הזווית במיוחד בשבילך. זווית, זווית בטא. אתה חייב לחשב
כמה? 377.40. V total שווה 377.48 מטר לשנייה. יפה. הלאה. זווית אלפא, אלפא, בטא. סימנתי זווית הזאת כבטא. טנגנס בטא, טנגנס בטא שווה. מה זה טנגנס? מתמטיקה? ממול חלקי ליד. לכן, מה זה ממול לזווית בטא? VY. VY, אז VY חלקי VX. מפה נובע שטנגנס בטא, טנגנס בטא שווה VY זה 225, חלקי VX 303, מקבלים משהו, אחר כך עושים שיפט טנגנס, פעולה הפוכה, ומוצאים שזווית בטא שווה ל 36 וחצי מעלות. שימו לב, זאת הזווית. אז אפשר ורצוי לכתוב בתשובה שזה 36 מעלות מתחת לכיוון חיובי, לא, לכיוון חיובי, אין לי כבר מקום, של ציר ה-X. סיימנו, כן. VY זה זה. ואנחנו מצאנו אותו, הנה, זה VY וזה VY, כי זה מלבן. המהירויות מאונחות, מה? כן, כן, זה של הסרטוט. אוקיי, בואו נראה, אני אעשה את זה ככה. אני אמחק, זה VY. זהו, סיימנו? כן. במחשבון, Shift Tangents. אין לי כאן, אז אתה עושה ככה, Shift Tangents, 36 וחצי שווה. Tangents מינוס 1, כן. אם כתוב לך מצא מהירות, אז אתה חייב למצוא זווית. אם כתוב לך מצא גודל של מהירות, אתה לא חייב זווית. גודל זה רק פיתגורס, מהירות זה וקטור, אז גם גודל, גם כיוון. זהו? סיימנו. שאלה הבאה, 16? יש טעם לפתור או לא? לא בא לי. לא, לא בא לי.